איך עושה אריה? איך עושה אריה? אדם, איך עושה אריה? תעשה לי. נו. תעשה לי, איך עושה אריה? נו? זהו? לא בא לך? מי הכי מתוק? תחייך אליי. תחייך? תחייך. נו, לא עולה כסף. לא עולה. לא עולה כסף. יפה שלי אתה. אתה כזה מתוק. אתה מהמם? נו, תעשה לי. תעשה לי. בוא תראה לי איך אתה מחזיק כבר. תראה לי איך אתה מחזיק. נו. יואו. צעצוע שלך? מי עושה ככה?